מה שמכונה יער מיתר או חורשת מיתר. יער החדש, ביטול האנטנה, שמאל האנטנה, צמות וצמות העצים בגידה. זה המיתר החדש. ודרום. מהזווית הזאת, אם אנחנו מביטים הכיוון שממנו הגענו, אנחנו רואים חלק מהבתים של הממדים במורדות, כל הבתים המפוזרים הממדים, אנחנו לראות חלק מגדר ההפרדה, את השכונות הקרוונים והשכונה החדשה של סנסנה עם בריכת המים והמגדל בשלוחה שהקמנו בבוקר, את מה שמכונה יער סנסנה, חלקים מיער קרמים שהוא חלק מהגדר. אם נמשיך עם הבתים של הרמדין, אנחנו רואים כביש, זה כביש 60 הישן שמוביל לדעריה. אנחנו יכולים לראות חלק מהבתים של דעריה יותר רחוק מעבר למחצבה. המחצבה היא מחצבה פלסטינאית, תנא עומרים, והמכוניות שנוסעות כעת הן נוסעות על כביש 60 הנוכחי שעוקף דעריה ועוקף חברון, ואנחנו ניסע בגמר היום חזרה דרך הכביש הזה כדי שתכירו גם עוד פלח נוף שלא נמצא ממש על השביל אבל קרוב אליו. החורשות שאנחנו נכנסים אליהן הן כבר חלק מיער חירן. למעשה יער חירן מתחיל כאן, קרוב אלינו, ולכן השלט שראינו. חורבת סירה היא החורבה שנמצאת על הגבעה כאן מולנו. הר חירן, הרמפה הגבוהה יותר, אנחנו נעלה דרך השביל הימני, ואז נהיה בגובה 597, ונלך לכיוון הקצה של יער חירן, לכיוון האנטנה, שם אמור צורי לפגוש אותנו בפעם הנוספת. מגדל המים שאתם רואים כאן באלכסון, הוא מעל אתר בנייה, הכשרה של יישוב יהודי בשם חירן, וכאן אנחנו נכנסים לקונפליקט.